אני רואה את הסרט של שקד כסרט צבעוני, שמח, שמצליח לכלול את האופי הגדול שלו. אני חושב שהוא היה שמח מזה שעושים עליו סרט. אני חושב שהוא היה רוצה שהסרט הזה יהיה שמח ויהיה מצחיק. יש לי את השקד שלי, שזה החבר שלי הכי טוב, האח שלי והבן זוג שלי שהיה לי הרבה דברים. אני לא יודע איך לספר אותו לעולם. אם הוא רואה את הסרט, הוא היה אומר, תעשו אותו יותר מצחיק. הייתי רוצה שהסרט ידבר אותו, ידעו מי זה הדמות הזאת. הייתי רוצה שיזכרו את שקד כאדם רב גוני, בן אדם שמח וג'ינג'י אמיתי, שזה סרט שמח, כי שקד היה איש שמח. ל-12/12/99. אני נוסע. לאן בדיוק אני לא יודע. מה מצפה לי? זו התעלומה הגדולה ביותר עד כה. שאני הולך לפתור ולטעום. הודו גדולה כמו כל אירופה. מאיפה בדיוק מתחילים? הרבה שאלות, הרבה ציפיות, מעט חששות לקראת הלא נודע. ארץ המסתורין. אני מקווה שאענה ואלמד דברים חדשים. גם על עצמי, שאראה עולם, שארחיב אופקים, שאכיר אנשים מעניינים ואתנסה בחוויות חדשות. מצד אחד, אני מאוד שמח ומאושר לקראת הטיול הזה, שמה שהתרחש בו בדיוק ולאן נגיע ומתי אחזור הביתה, הם בגדר שאלות מצוינות. שכרגע ממש אין לי תשובות עליהן. ומצד שני, די עצוב וקשה לי להשאיר ככה משפחה מאחור, חברים, ובעיקר אותך מירב, שאני כבר מתגעגע אלייך, ואני רק במטוס בדרך. הוא היה שובב בצורה מחרידה שהוא היה ילד. הוא היה מקפץ, הוא לא היה הולך, זה היה כמו איזה בטריה שרצה לך. שרירי וזריז. בגיל 10 חודשים הוא כבר דיבר והלך. הוא אהב לצייר מגיל 0. כל דבר הוא הקדים. ובגיל 3-4 הוא כבר ידע לקרוא. שקד היה קולני. הוא היה שר, הוא היה מוציא קולות. הוא מתופף על כל דבר. ג'ינג'י זה ג'ינג'י. הוא הלך לשחות, הוא היה צריך לעשות את זה כמו שצריך, להצטיין, להיות בנבחרת. הוא לא אהב את זה, אז הוא הלך לכדורעף. אבל לא היה מוכשר בכל כך דברים. הוא התחיל לנגן אורגנית, אמרו לנו, חבל על הזמן, הילד צריך פסנתר. רוני, יקרה פה אסון. הנה אחד. אסון! כשהיה מגיע הביתה, היה פתאום שמח בבית, אור בבית, רעש בבית, לא היה שקט. הומה. יש אלף. מה חשב? את שואלת אותי בטלפון אם אני בא עם עדימת מצרפן? לא איך אני אבוא לאזרחי? על א' מדוגם, עם הטאג, עם הקומטה, עם הסמל יחידה, כמו שצריך. אבל איזה מסע עשינו? הוא היה נוכח, זאת אומרת, הרגישו אותו. תמיד הוא היה מסמר, עוד מגיל 0, בגן, קראו לו שקד המפקד. לא רק שהוא עצמו היה שמח, זאת אומרת, כשהוא היה נמצא באיזשהו מקום, המקום היה שמח, המקום היה מואר. הוא פשוט לא היה בן אדם רציני וכבד ועצוב, זאת אומרת, כמו שמתארים אותו, היה ממש ג'ינג'י מופרע כזה. אני בכלל לא זוכרת את שקד כאיזה דמות רצינית ובעלת כובד. ושקד עשה רק מה שטוב לו בחיים. כאילו, מי שלא עשה לו טוב לא היה בסביבתו, מה שלא גרם לו טוב הוא לא עשה יותר. הוא מגיע לפה ליום שישי, מבלגן את כל הסלון, מזיז את כל הכלי נגינה, משגע את אמא שלי והולך. שבת בבוקר, אני מתעורר ושומע טרנסים בחדר שלו בשעה 8 בבוקר. זה נמשך כל היום, בפול ווליום. כשאתה נכנס, אתה רואה, הבן אדם יושב ולומד עם טרנסים, או שהוא יושב ומצייר. כל הזמן הוא באנרגיה, כל הזמן עושה משהו. הרבה פעמים ששקד היה חוזר הביתה, אז היינו מנגנים ביחד. פשוט היינו יושבים על הפסנתר, מנגנים ביחד, הוא היה מלמד אותי, אני הייתי מלמד אותו.
אני לא יודעת מה זה לחיות עם שקד, אני יודעת את הכל בלי, ולבת שלי אני מספרת על שקד בתור הדוד שהיה. ויהיה קשה מאוד להבין שלאבא היה אח גדול שהוא כבר לא פה. זה לא קשה לי לדבר עליו, להפך, אני דווקא אוהבת לדבר עליו. הרבה פעמים אני מדברת עם ברק עליו, כי אני רואה שאני זאת שצריכה להוציא ממנו את השקד שנמצא בו. החיים שלי היו תמיד קרובים וצמודים לשקד. הוא היה חבר הכי טוב שלי. כל דבר כאילו פניתי אליו והוא פנה אליי והיינו כאילו, זה גם כשהוא לא גר פה. הרבה דברים אחרים עשיתי בעקבותיו. אם הוא הלך ולמד אורגנית, אז אני למדתי אורגן. ואם שקד הלך והיה בחוג שחייה, אז כששאלו אותי מה אני רוצה לעשות, אז זה ללכת לחוג שחייה. גם בצבא, כששקד היה קצין, זה בטוח אחד מהדברים שגרמו לי זה שאני צריך ללכת להיות קצין. אני רואה אותו כבן אדם חופשי, אני רואה אותו כבן אדם שאני רוצה להיות כמוהו. ראיתי תמונה של שקד שהוא היה צעיר, שהוא נגן בפסנתר, הוא היה עם גב ישר, הוא היה עם הידיים מונחות יפה, וזה היה מאוד יפה, וזה כאילו סוג של גם איך שהוא ריגש אותי, ומאז גם התחלתי לאהוב לנגן. אגב, זה באמת נכון? לא, באמת, לא צוחק. זה היה ממש רציני, יפה, כן. עמיחי היה ליד העץ, ואז שקד נסע ועמיחי כיוון אותו, ואז שקד נסע, ואז כאילו אחורה, ואז פתאום הג'יפ נפל כזה. ואז הוא בדיוק קפץ שהג'יפ נשענה על העץ. נתקע באבן והתהפך. כן, והתהפך. טוב, אז אני ידעתי. יצאנו בבוקר לאימון של יומיים שנקרא פרחי אביב. הגענו לכניסה לרמות ופנינו, במקום אחרי השער פנינו שמאלה לפני השער. כעבור כמה דקות נסיעה הבנו שאנחנו לא בציר. נסענו על הציר פה, שמגיע מהמקום מפה, בין העצים. יש ציר שהוא מאוד צר, לא כל כך מתאים לרכבים. הגענו לנקודה פה, מתחת העץ, התיישבנו. שתינו מים, הסתכלנו על הכנרת. אחרי כמה דקות של התרעננות, שקד נכנס לתוך הג'יפ. אני עמדתי מאחוריו כדי לכוון אותו. הוא עשה את הרוורס, ואז הג'יפ התחיל בהתהפכות איטית עד הנקודה שאנחנו נמצאים בה. זהו. שקד נהרג בעצם במקום יפה, במקום שהוא אהב. שקד ראה את השקיעה פה, שקד ראה את הכנרת, ראה את השקיעה לכנרת. והמקום הזה מסמל בשבילנו בעצם את המקום שבו נפרדנו משקד. אחרי ששקד נהרג, החלטנו שאנחנו מקימים אתר הנצחה עם שביל הליכה מעגלי שמגיע למקום שהוא נהרג. שזה יהיה איזשהו שביל שימשיכו לדרוך בו רגליים חיות, שכאילו שיהיה בו באמת חיים, צחוק, אושר, זה שקד. נקודה מאוד מאוד חשובה מבחינתנו. פה זה נגמר, הקבר זה קבר, אבל פה נגמרו החיים. שקד מאוד אהב את הצפון, מאוד אהב את הכנרת. ואם באמת שקד, לפני שהוא נהרג, הספיק לראות את המקום היפה הזה, אז הוא בחר למות במקום שהוא באמת אהב. ה-31/12/99.
אתה יושב בים ומביאים לך אננס ישר מהעץ לפה. ממש יכול להיות מגניב, אבל לא בשבילי. לפחות לא בשלב זה של הטיול. בא לי לטייל, לראות, לחוות, ופה אני סתם מגדל את הקרס, מרוב שלא עושים פה כלום. הכל פשוט שנתי. יותר מדי שנתי, אני כבר מתחיל להשתגע. עכשיו אני מתחיל להרגיש טיול. כיף לי. אני מתחיל לראות, להרגיש, לטייל בעצם. והיה לי יום ממש סבבה. הלכתי לי לטייל לבדי. רגליי הובילו אותי למקום שקט ורגוע, כך שמצאתי את עצמי יושב זמן ארוך ופשוט בוהה בנוף. אחר כך אספתי אבנים נחמדות, צילמתי קצת, ואז ירדתי לנחל. וככה פשוט ישבתי והסתכלתי ולמדתי המון, ופשוט נהניתי. יום מאוד מרגיע, יום עם עצמי, בלי מחשבות על כלום, פשוט לשים הכל בצד וליהנות מהאווירה והנוף שמסביב. עכשיו אני שוכב לי על ארסל, רוח נעימה מכה בגופי השרוע, ציוץ ציפורים, ברקע השמש שוקעת לאיטה בנחת, ואני פשוט שוכב ומחייך. חושב עלייך. בשעה 12 בלילה מתחיל אלף חדש. אני הגעתי בכיתה ד' לכפר סבא. שקד היה כבר אחת הדמויות המוכרות בכיתה, אני הייתי חדש. הוא היה לידר, ג'ינג'י כזה. אני זוכר אותו חייכן, מצחיק, מוביל, מאוד דומיננטי. מאוד בלב של הכיתה, מבחינת מקובלות חברתית. תמיד יש את הילדים שעושים את מה שאומרים להם, ואת אלה שעושים מה שההורים שלהם אומרים להם, שקד עשה את מה שהוא רצה. פעם חזרנו מהים, והיה איזה דוכן של אבטיחים כזה, וההתערבות הייתה אם מספיקים לעצור, לקח את אבטיח ולהמשיך לנסוע בלי שאף אחד שם לב. שקד לקח את האבטיח, והתענגנו על אותו אבטיח כל הערב. בשבוע שאחרי זה עברנו ליד אותו דוכן וגם השארנו לו יותר כסף. דבר ראשון שבאמת בלט אצל שקד זה המון ביטחון עצמי. אני זוכר שלפני מסדר בוקר הוא היה משחק פינג פונג. המפקדים אומרים לו, תיזהר שלא נתפוס אותך עם נשק לא נקי או משהו, והוא פשוט לא התרגש מהם. ולא פחד להתמודד מולם, ובאמת עם החיוך שלו היה מצליח להסתדר איכשהו ובאמת לצלוח. תפקיד של קצין פשוט היה תפור עליו, הוא היה מפקד בדמו. שקד בעצם הגיע לשבטה, להיות מ"פ של טירונים, באותה קדנציה שאני הייתי מ"מ של טירונים. והיינו מעל ליד מעל. ואני תמיד זוכר שהוא היה צורח על הסגל שלו, מה זה צורח עליהם? מסיים כאילו לצבוח עליהם, הם היו יוצאים ככה כל אחד לעניינה, ואני הייתי נכנס פנימה, והיינו מתחילים להתפקע מצחוק, כאילו פשוט מתגלגלים מצחוק איזה 10 דקות, רק על הקטע של איך הוא מעמיד פנים ואיך הוא משחק אותה קשוח. באחד הימים הוא עשה הצגה שהוא חולה, וההורים שלו החליטו להפתיע אותו לרגל היום הולדת, וארגנו לו מסיבת הפתעה בשבטה, אי שם בדרום. הגיעו עם כל המשפחה, עם כל הפקלאות, עם אוכל לגדוד שלהם, וארגנו מסיבה. ואז פתאום אומרים לי, לך תביא את שקד, קוראים לו. אבל שקד, לך תשכנע אותו, הוא בגימלים. אני מנסה לשכנע אותו להגיע, המפקד קורא לך, זה משהו חשוב. מגיעים לחדר ישיבות הזה, לאיזשהו אולם, ורואים את המשפחה של שקד שם בהרכב מלא. אני התרגשתי, אז אני מניח ששקד חטף את שוק חייו. יצאנו המון לבלות, פעם בבית שלנו היה בקיבוץ אייל. שאלנו את שקד איפה הוא נעלם חלק מהערב, והוא אמר לנו, תשמעו, הכרתי איזה מישהי, אני זוכר אפילו שסיפר לנו שהוא התנשק איתה, החלפתי איתה מספרי טלפון, מה אתם אומרים, אני אתקשר, אני לא אתקשר, איך בהיכרות ראשונה, ותעזוב אותנו, מה נהיית פתאום רומנטיקן, ובדיעבד זאת הייתה מירב, שהוא פגש באותו ערב, וכמה שאנחנו צחקנו, אחר כך הקשר הזה הפך למאוד מאוד רציני וממשי. גם לי וגם לשקד היה ברור שאנחנו נוסעים אחרי הצבא. החלטנו לטוס למזרח כי חברים שלנו היו שם. אבל דה פקטו לא עשינו שום עבודת הכנה
ולא הבנו בעצם לאן אנחנו נוסעים. נחתנו וקיבלנו, איך אומרים, את הודו לפרצוף. שקד מאוד אהב להסתכל על האוכלוסייה המקומית, להסתכל על המנהגים שלהם, לחוות אותם, לדבר איתם ולהתנסות. אז להתנסות באוכל, להתנסות בלבוש, להתנסות במנהגים שלהם. ללכת וקצת ככה להיכנס לאיזה כפר, לראות דברים, לקחת את האופנוע, לנסוע לאיזה חור נידח. הייתי פוגש אנשים, זה כמה מילים ככה מחליף וממשיך. והוא תמיד היה לוקח את זה לשלב הבא. היה מתחיל לדבר עם אנשים שלא הכרנו. של יאללה, מה עושים, איפה הולכים, זה ביחד. מהר מאוד הפכנו ל3 ול4 ול5 ולאט לאט אנשים הלכו והתאספו סביבנו, ותמיד שקד היה המגנט הזה. להיות בסביבתו תמיד היה מצחיק, תמיד היה מיוחד. והיה מערכון שכמעט פעם ביומיים מבקשים משקד לעשות לנו, של גרייניק ואלתרמן. המערכון הזה עם המורה שנוזפת בתלמידים שלה, המורה המפלצתית הזאת, והוא היה עושה את החיקוי של בואי מיד, ואנחנו שם, זה מערכון ארוך ומצחיק, ופשוט הבן אדם ידע לקחת את המערכון הזה ולהפוך אותו לשלו, כמובן מאוד דומה, אבל זה היה, היינו שם באמת נופלים. אני ושקד הגענו עם מצלמות מישראל, והם היו די מצ'וקמקות, היו פוקט כאלה. כשאנחנו סיימנו לטייל, אני והוא עוד המשיך עם אנשים אחרים, ואני המשכתי עם אנשים אחרים. בפעם הבאה שפגשתי אותו, הוא כבר היה עם חתיכת מצלמה. שמיני לינואר 2000. איבדתי את הקשת שלי במפל, ולפי הגישה שאימצתי, כל דבר שקורה היה אמור לקרות. וזה כנראה סימן שאני לא צריך ללכת איתה יותר. אז מעכשיו אני מתחיל להסתובב עם רעמת שיער, ללא רסן, אבל ממש לא אכפת לי. ככל שעולים יותר, העלייה נראית יותר תלולה ויותר קשה, והרגליים נהיות יותר עייפות ויותר כבדות. אבל גם הנוף נהיה מדהים. יותר ויותר ככל שעולים, עוד חלקים מדהימים נגלים לעין. ואתה רוצה לטפס עוד, למרות שאתה נורא עייף. איך שהגעתי למעלה, פתאום חזר אליי כל הכוח חזרה. מין משהו לא מובן, ויכולתי לרוץ. אולי זאת הרגשת הסיפוק, אולי בגלל הנוף המדהים שרואים מלמעלה, או אולי בגלל ההרגשה שאתה נמצא בפסגת העולם. יום שישי בערב, אני ואבא עולים לבית עלמין, יושבים ליד הקבר ומעשנים סיגריה. אני הולך לבקר את שקד. כל הזמן הוא איתי, ביום שישי אני הולך אליו. אני בא אליו, אני מדבר איתו, אני מעשן איתו סיגריה. זאת אומרת, ברור לי שגם הוא מעשן סיגריה יחד איתנו. זה התחיל מזה ששקד ישן, עד הרגע האחרון ממש. ומה ששקד עשה זה ישב, ישן סיגריה בכיף שלו. זאת אומרת, זה ממש הדבר האחרון שהוא עשה.
אני ביום יום לא מעשן, זה רק שם. אפשר להגיד שלושתנו מעשנים ביחד כל פעם. אז זה משהו שכאילו היה מחבר בינינו. לכל אחד מאיתנו כבר יש חיים אחרים עם שקד. אין שום דבר שנעשה בחיים שלי בלי שקד. אני בגדול, מאז ששקד נהרג, כאילו באיזשהו מנטרה איתו. כל פעולה שלי הייתה במה שקד היה חושב או מה שקד היה אומר. נוי בעצם, היא לומדת ביחד עם שקד. מה שהוא לא הצליח להגשים, או איזשהו חלום שהוא ויתר, אני כאילו יגשים בשבילו דרכי. אני לומדת היום עיצוב תעשייתי, כשבעצם אני ושקד לומדים ביחד, וכל מחשבה שלי וכל התנהלות שלי זה סוג של שיתוף פעולה איתו. זאת אומרת, אני חושבת מה הוא היה חושב, או איך הוא היה מגיב, ומה הוא היה, לאן הוא היה מכוון אותי, ומה היה מה שמעניין אותו, וככה אני פועלת. אחרי ששקד נהרג, אז עשינו שיפוץ בחדר הזה, וזה הפך להיות מין חדר הנצחה. הוא היה אחי הבכור, ומה שהוא עשה אז גם אני עשיתי. כששאלו אותי בכיתה ד' באיזה כלי אתה רוצה לנגן, ולא ידעתי כל כך מה לבחור, אז אמרתי סקסופון. כי זה מה שראיתי את שקד כמה פעמים מנסה לנגן. ומאז ניגנתי סקסופון 9 שנים, והייתי נגן מקצועי לכל דבר. ואחרי ששקד נהרג אני די הפסקתי לנגן. איך הוא זה? חלס! בוא ננציח את הרגע. בלת אותי בספירה עכשיו. 18. שתהיה אצלך. רוט. איזה הפתעה. תגידי, לא אחד מרצה עם טורי, עם חולצה אסור. לזלות הרצפה שלך סחרת. כמו רפמה, הוא גם עשה לנו שצריך לעניים, אמרת לסיבה. שימי. 4, 3, 2, 1, 0. וואלק לא הספקתי. להגיע למשפחה, להגיע לשקד ולמשפחה שהיינו. אז תמשיך להיות מגניב כמו שאתה, תצטיין בלימודים ובכל כרגיל. תמצא חברה חכמה ויפה כמוך. המשך להתאמן ולהצטיין בכדורעף. ועכשיו, תודה מיוחדת לאבא ואמא שהורים שם בבית. אני אוהב אתכם. כל האחים והחברים. איבדתי אח וזה משהו שלא ידעתי כל כך איך להתמודד איתו. והדרך שאני כאילו מצאתי להתמודד עם זה בעיקר זה כל לנסות לעזור לעצמי, זה לנסות לעזור לאחרים. זה מה שהביא אותי למה שאני עושה היום, שזה ללמוד עבודה סוציאלית ולעבוד עם ילדים. מהרגע ששקד נהרג, אני ודור נהיינו הרבה יותר ביחד. זאת אומרת, עכשיו דור החבר הכי טוב שלי. לא היינו כאלה כשהיינו קטנים. דור בא לטייל איתי, זה היה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. כל הזמן שנינו ידענו שאנחנו מטיילים עם שקד. אני חושבת שאיכשהו בנוכחות של שקד הפכנו להיות נורא רגישים אחד כלפי השני ונורא מודעים אחד למגבלות של השני.
העיר אותי בבוקר, אמר בוא, שים לך טיול לפני צבא. נחל משושים. זה מה שהיה שקד, הוא היה טרוד, צבא, מ"פ, הולך לפתוח מחזור, אבל הוא עצר הכל, אתה הולך להתגייס, בוא, הולכים לעשות טיול. לעשות איתי ככה איזה משהו כיף, רק איתי, רק אני והוא. בשנייה כזאת, אני הפכתי להיות אח בכור. לא הייתי כזה, ופתאום החיים הכניסו אותי לשם, ולא כל כך ידעתי איך להתנהל עם זה. שקד רצה ללמוד בבצלאל, שקד היה אומן בנפשו, ברמ"ח איבריו. אז הוא אמר, אני לא מבזבז את הזמן, אני הולך ללמוד בינתיים הנדסת תעשייה וניהול, הוא למד 3 שנים, הוא היה אמור להתחיל את השנה הרביעית ולסיים, הוא אמר, אז אני לומד בשביל שיהיה לי לחם. הלכנו למסיבת טבע, זו הייתה, אני והחברים שלי, המסיבת טבע האחרונה לפני הלימודים, כאשר ביום ראשון מתחילים ללמוד. ובמסיבה פגשתי את שקד. ראיתי בחור על הכיפאק, צחקנו, דיברנו. יומיים אחר כך, יום ראשון, באתי ללימודים, נכנסתי לכיתה. שקד יושב שם, מהמסיבה מלפני יומיים. לא צריך לקרות יותר מדי, פשוט תוך 5 דקות נהיינו best friends והבנו שאנחנו הולכים להיות הצמד של הלימודים. זה היה, אפשר להגיד, אהבה מבט ראשון. שקד התחיל שנה לפניי ללמוד הנדסה ברופין. היה לנו מרצה קשה מהטכניון, קראו לו רוני. נפגשים ביחד גם במהלך השבוע, יושבים, פותרים כמה תרגילים. ביכולות שלו לקחת שיעור בחשבון דיפרנציאלי ולהפוך אותו למשהו מענה עם חיוך, ואחרי זה אתה אומר, גם הבנתי וגם נהניתי אחרי השיעור הזה עם הרוני. אני לחוץ לפני מבחנים, וזהה ומתוח, ובוא נלמד, ובוא זה, והוא רק, עזוב, בוא נעשה עוד שיר, בוא נעשה עוד משחק בפלייסטיישן, יהיה בסדר, בסוף באמת היה בסדר. אני יכול להגיד שאת השיר היחידי שאני אי פעם הצלחתי לנגן על גיטרה, שקד לימד אותי. בוא, אני מת לנגן בגיטרה, אני תלמד אותי משהו. זאת אומרת, שמע, יש שיר אחד, 4 אקורדים, אני אלמד אותך לנגן אותו. ועכשיו זה היה מאבי של אהוד בנאי, וישבנו איזה 3-4 שעות. בסוף הצלחתי לנגן את 4 האקורדים האלה רצוף. וזה באמת הרגשתי, וואו, אני יודע, הצלחתי לנגן על גיטרה, וואו. מאז אני לא זוכר שום אקורד, אבל לפחות פעם אחת שאני זוכר שכאילו שאיזשהו חלום שהיה לי לנגן בגיטרה, שקד לימד אותי לנגן שיר אחד בגיטרה שהצלחתי לעשות את זה. זה היה ערב מיוחד. מאבי, ילדתי הקטנה, מאבי, לך מתנה. היינו הולכים, היה רואה איזו תמונה, לא יודע מאיפה היה מביא אותה, תקבל את התמונה הזאת, מצלם אותה. ואחר כך כשאתה רואה את התמונה, אתה אומר, בוא'נה, תראה, תפס יופי של תמונה. האסטרובל הזה עכשיו, שהוא יושב בזווית של 80 מעלות על הענף, ואיזה ציפור קטנה יושב, הוא היה עוצר את הכל, אומר, תסתכל על הרגע הזה. אם יש משהו ששקד השאיר אצלי, זה את האהבה לחיים. באמת אני אומר את זה, אהבה לחיים. הוא כל כך אהב את החיים. השיר הראשון ששקד לימד אותי לנגן, זה את הפתיחה של Wish You Were Here, של פינק פלויד. הוא לא ידע, הוא למד אותה לבד, ואחרי איזה חצי שעה אמר לי, בוא קובי, בוא. ככה עושים את זה. עבדנו איזה 2.5 שבועות בסלקום, וכל היום מתקשרים ללקוחות, אני משקד אחד לשני ומזמינים אותם למופע הזה, וכל מיני דיונים, וכל מיני בקשות, וכל מיני מריבות, ותביא לי עוד כרטיס, ושקד עם הצורה השירותית וההומוריסטית שלו תמיד מגיב להם שלום, מדברים מסלקום, אני רוצה להזמין אתכם למופע של ריטה, כן, כן, ריטה, כן, בכבודה ובעצמה, תמיד היה מוסיף כל מיני פלפולים נחמדים כאלה. תמיד זה, כל מישהו אחר שהיה עושה את זה, זה היה נשמע מוזר, אבל שקד עושה את זה, זה כאילו תמיד
בנעים ובנכון, וזה לא בחוצפנות כזאת. שקד הוא ילד של ט"ו בשבט. אז חיפשנו הרבה שמות מטורפים, ואיך שהגענו לשקד. היה קונסנזוס. עכשיו, השם באמת חזק, הוא שם יפה בלי קשר לט"ו בשבט. שקד היה בן 20, קנינו 2 שקדיות. אז שתנו אחת מול החלון במטבח, ואחת מול החלון של החדר שלו. מה העניינים? שלום. ניקינו פה קצת השטח והחלטנו שאנחנו רוצים אותם קרוב אלינו. כל שנה היום הולדת תעבור עם פריחה. דיברתי כבר על מושג השקיעות והזריחות בהודו. בקניקומרי המצב חמור עוד יותר, כי פה אפשר לראות את שקיעת הירח ועליית השמש במקביל. ואת הזריחה כל בוקר עולה מן הים. מצאתי את עצמי מתעורר בשעה 5:30 בבוקר, ועולה עם תחתונים לגג. זה פשוט מדהים. חושך לגמרי. זה פשוט מדהים. חושך לגמרי, ואני עומד עם ניר, טל ולימור, על גג של בניין, ומחכה לזריחה. כשהייתי בשישי או שבת נוסע להורים שלי בכפר סבא, הייתי מגיע לנתניה בספונטניות, שואלת, מתקשר, שקד אתה בבית? תמיד היה אומר לי כן, יאללה בוא. הייתי יושב איתו, קפה, סיגריה, והמשיך הלאה. ואני זוכר שאחרי שהוא נהרג, היו לפחות עוד איזה 5 פעמים שעליתי על המחלף של נתניה, ואז ברמזור פתאום קלטתי שאין לי בכלל למי להתקשר. זה היו קטעים שממש כאילו קלטתי איך בעצם אני מתגעגע אליו. אני נוסע רק ליומיים למילואים, ככה בקטנה, לצפון, ואני חוזר. זה היה כזה, זה היה הדיבור, כאילו. אני נוסע ליומיים למילואים בצפון וחוזר. ומי חשב? ובערב אני נוסע, וגם אני זוכר, בערב אני נוסע, ואנחנו עושים מנגל בכנרת, וגם ללכת למילואים היה חוויה. למחרת אני כבר חוזר הביתה, אנחנו נדבר. ולא חזר. אני מאוד מתגעגע לשקד, מאוד. אין לי חבר כמוהו. יש לי המון חברים טובים, אבל אין לי חבר כמו שקד. הוא חסר לי, מאוד. זה קשה לתאר את החברות הזו רק במילה חברות. אני הייתי מעדיף להיות קודם דוד מאשר אבא, אבל זה כבר לא יקרה. לפעמים אני חושב שנטע דומה לשקד. הוא כל הזמן נמצא איתי, התמונה שלו ומחייך שהוא יושב על דק בכנרת. זה התמונה שמסתובבת איתי כל הזמן בראש. נולד לפני הזמן והלך לפני הזמן. כל ההחלטות מהיום ששקד נהרג, הן החלטות ששקד מעורב בהן. אז אימצנו 2 ילדים, רוני וברק הגשימו טיול של אבא ובן בניו זילנד, והמוות של שקד רק סימן לנו שוואלק, היום אנחנו חיים ועוד רגע אנחנו מתים. אז אם רוצים לעשות משהו, עושים אותו עכשיו. עוד הרבה דברים אנחנו עושים, כן, בזכות שקד. בזכות שקד, אבל בלעדיו. סליחה, זה שטח אסור לצילום. אני מבקש לקחת את המצלמה, גם אתה. ולפעמים גם עכשיו. תודה.